שלום וברכה צופים יקרים, אנחנו נמצאים סמוך ונראה לפרשת יתרו. פרשת יתרו היא אחת הפרשיות החשובות והמעניינות שיש לנו בתורה. יש לנו את עשרת הדיברות, יש לנו את יתרו. מי זה היה יתרו? יתרו היה כהן מדיין, היה האפיפיור הגדול ביותר שהיה בעולם כולו, זה היה יתרו. אז העבודה זרה הייתה הדבר החזק ביותר. לצערנו אפילו עם ישראל כאלה שעבדו עבודה זרה. ויתרו היה אבי אבות לעבודה זרה לכולם, האפיפיור הגדול. והוא הלך ובדק עבודה זרה אחרי עבודה זרה, עבודה זרה אחרי עבודה זרה, עד שהוא בא והחליט ואמר, כולם אבל וריק. הלך והתגייר וחזר בתשובה והצטרף לעם ישראל. למה? וישמע יתרו כהן מדיין, שואלים חזל, מה שמע שמועה הוא בא? מה הוא שמע? איזה דבר החזיר אותו? שמע מלחמת עמלק וקריאת ים סוף, שני דברים. שואלים חזל את השאלה הידועה, הרי כולם שמעו, מה מיוחד ביתרו שהוא שמע? אלא שמע שמועה הוא בא. כמו שאומר המדרש, שבקריאת ים סוף, הים שנחלק לשתיים, עלה גובה של 12 מיל, בשביל שכל העולם יראה את הנפלאות, איך נקרא הים. וכמובן ידוע גם שכל אחד ששתה, שהיה באיזה מקום עם מים, הכל התחלק לשתיים. אז כולם שמעו וראו, מה מיוחד ביתרו? ליסוד הגדול שיתרו, לא מספיק שהוא שמע וראה ואמר, פש, איזה יופי, איזה נס, איזה גדלות, שום דבר. אמר, אם זה קרה, סימן שזה עם האמת. סימן שזה עם המצח, סימן שזה דרך הנכונה. לכן הוא בא, יצא מכל העבודה זרה והתקרב לעם ישראל. וזה היסוד הגדול שאנחנו צריכים ללמוד מיתרו, שהוא זכה שנותר לו פרשה על שמו בתורה. לא ראינו הרבה אנשים שזכו שיקרא פרשה על שמם, לא משה רבנו, לא אהרון, לא אבות, אף אחד אין פרשה על שמו. יתרו זכה שפרשה על שמו. ועוד איזה פרשה? עם 10 הדיברות בתוך הפרשה. איזה זכות יש לו, למה? כי הוא מלמד אותנו יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא מדבר לכל אחד ואחד מאיתנו כל יום, כמו שמביאה הגמרא שבכל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, שוב בנים שאוהבים, ועוד פסוקים. מישהו בזמן האחרון שמע שמישהו מדבר איתנו? אף אחד לא שמע. אם כך, שואל הבעל שם טוב הקדוש, אז למה יוצאת הבת קול הזאת? אם אנחנו לא שומעים אותה, מה זה ברכה לבטלה? אלא אומר הבעל שם טוב הקדוש, יוצאת, גם יוצאת הבת קול, ואנחנו שומעים. מתי שמענו את זה פעם אחרונה? כל יום יש לאדם, בתוך הבטן שלו, פתאום בא לו איזה הרגשה כזאת של, אוף, מה יהיה איתי? מתי אני אתחזק יותר? מתי אני אתקרב לקדוש ברוך הוא? מתי אני אהיה יותר בן אדם? מתי אני אכוון יותר בתפילה? מתי אני אשמור יותר על העיניים? מתי אני אתחזק יותר בצניעות? כל אחד יש לו את הרגשות האלה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אותה התחושות הפנימיות שיש לך בכל יום, איזה כמה שניות, זה באותו רגע הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, הבת קול מדברת איתך. השאלה שלנו, השאלה של הקדוש ברוך הוא היא, האם את אותם שניות האלה שאתה שומע ויש לך עירור של תשובה, האם אתה לוקח ומושך את זה להתחזק? או אתה אומר, בסדר, עבור. קוראים לזה דיקי, קוראים לזה יום לא מוצלח, כל אחד יש לו את הרגשות האלה, אוף. נמאס לי, רקנות פנימית. מה זה הרקנות הזאת? זה אותה בת קול שאדם שומע, הוא מרגיש רקנות. מה זה שווה? כמה אני עובד, כמה אני תורח, כמה אני עושה? מה נשאר לי מכל העבודה, מכל הכסף, מכל הריצות האלה? שום דבר לא נשאר לי. וזה בדיוק הבת קול הזאת. האם אנחנו מעבירים אותה ואומר, סתם יום כזה עם הרגשה לא טובה, או שאני לוקח אותה לכיוון להתחזק לקדוש ברוך הוא. וזה מה שאומרת הגמרא מסכת ערכין, עד כאן תכלית ייסורים. הקדוש ברוך הוא בא לרמז לנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אבל הוא מרמז לנו לפני שנתעורר. מה זה נקרא איסורים שהקדוש ברוך הוא בא לעורר אותנו, אומרת הגמרא? הדכן תכלית איסורים. אדם בא בבוקר להתלבש ושם חולצה הפוכה, זה נקרא איסורים. אדם הכניס את ידו לכיס, להוציא כסף קטן, רצה לתת צדקה, רצה להוציא לזה משהו, רצה להוציא שקל. יש לו מספר מטבעות בכיס, הוא הכניס את היד, הוציא 10 שקל, הוציא 5 שקל. אומרת הגמרא, זה איסורים, תדע לך, אם הכנסת את היד בטבע שבעולם רצית 10 שקל, יצא לך 10 שקל, שקל, שקל. אם לא יצא לך ככה, סימן שהקדוש ברוך הוא מסמן לך, בני היקר, ביתי היקרה, תתעוררו, אני רוצה שתתקרבו אליי. אם אדם חכם יודע להתעורר מדבר קטן, לא יגיע לו נזקים, לא יגיע לו מכות, לא איסורים חס ושלום ולכל מיני בעיות. אדם שהוא חכם יודע להתעורר מהר, שמע שמועה הוא בא, דומה הדבר, לילד קטן שיושן בבוקר ואבא שלו מאיר אותו לגן או לבית ספר או לעבודה או לא יודע למה, והוא, יש ילד שאתה עושה לו פס פס, משה קום, הוא קם. יש ילד שאתה צריך יותר, משה, קם. יש אחד שצריך לזיז אותו, ויש אחד צריך לשפוך עליו כוס מים. הקדוש ברוך הוא מאיר את הבן אדם לפי ההבנה שלו. יש בן אדם שהקדוש ברוך הוא מסמן לו, בני היקר, בבקשה תתעורר, הכנסת יד לכיס, רצית להוציא שקל, רוצה את החצי שקל, הבנתי, או אני לא בסדר, ריבונו של עולם, הבנתי, בסדר, אני מתעורר. יש אדם
שצריך שיהיה לו קצת מכות יותר קרובות, שילך לו מקרר בבית, המכונת כביסה, תאונה, חס ושלום כל מיני נזקים, יש אדם שגם בזה לא מבין, עובר לאיסורי גוף, בריאות, חס ושלום שלא נגיע לזה. אנחנו צריכים ללמוד מיתרו, שמע שמועה הוא בא, הוא הבין, זה האמת, זה דרך הישר, זה המסלול הנכון. אנחנו ברוך השם זכינו להיות בנים של הקדוש ברוך הוא, זכינו להיות חלק קטן מכל העולם כולו, 0.2 בעולם יהודים, זכינו להיות בנים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, רוצה שנתקרב אליו, חס ושלום, הוא לא רוצה להזיק לנו. אנחנו צריכים להבין את הרמזים שלו. ברגע שאנחנו נבין את הרמזים שלו ונבין, אבא סליחה, אנחנו רוצים להתקרב, אנחנו נשתדל להשתנות, בוודאי שנזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא ונזכה לכל הישועות, וחס ושלום, בלי צרות, בלי איסורים, חן ירצון ונאמר אמן, חזקו ואמצו.